גבירותיי ורבותיי, אופציה חדשה במרינה. אפשר להזכיר יכטה מאוד מאוד יקרה שבחיים לא הייתם קונים לשעה, ליום, ליומיים. אפשר לצאת עם החברים, אפשר לעשות פגישה עסקית, אפשר לעשות כל דבר. מדובר ביכטה מסוג סאנד סיקר, קוראים לה קמארג, היא באורך של 50 פיט, ואנחנו הולכים לבדוק מה היא יודעת לעשות לפני שאנחנו מזכירים אותה. הבר מגוון. וכמובן, יחד, מקרר עם בוז'ולה. יש פה גם מייקרווייב, למרות שאתם לא תשתמשו בו. כשאתם מזכירים כזאת יחטה, יבוא מישהו, יפנק אותי, נדאג לכם, אבל תדעו שיש. I am a single in the rain. Pass me your umbrella. Can't see the world for all the trees. זוכרים בכיתה ו' מה המורה הייתה עושה כשהיה לחוץ בכיתה ועמוס ושום דבר לא עבד? קראו לזה אז שיעור בשמש. היום יש אפשרות לעשות את אותו דבר עם עובדים רציניים בחברה שיוצרים בה, פשוט לקחת את כולם, לצאת לים, אז לא קוראים לזה שיעור בשמש, אולי לעשות עסקים בשמש. או על המים. And you think that love's a game and you wanna win it, so you wanna be a king. מדובר בחבר'ה מאוד רציניים ממשרד JWT ישראל שבאו לפה לעברר את הנוזל האפור של המוח ונראה מה יצא מזה. טוב חבר'ה, אנחנו יצאנו היום מהמשרד לשנות קצת אווירה, לשנות גם שעה, אני רואה שהתעוררתם מוקדם היום, שזה מאוד יפה בשביל משרד פרסום. לפתוח את הראש. כל המצבים די דומים אחד לשני, אנחנו צריכים משהו שבולט. בהתחלה לא נדלקתי על זה, הרי דיברנו על זה, אבל אני רואה שלאורך זמן הדבר הזה עובד. You know it's going to get better. Man, it's going to get better. אתה המנכ״ל, אני שמעתי שמישהו שחט אותך כדי שתצאו לים. איך שכנעו אותך? לא, האמת היא שאני לא יודע אם אמר לך דבר כזה. לא היו צריכים לשכנע אותי. אני חושב שאנחנו עובדים במקצוע לא שגרתי, במקצוע יצירתי. ולכן חשוב מאוד לשנות אווירה רק בשביל לשנות אווירה, לצאת למקומות חדשים, ללכת למקומות אחרים. זה נכון. משהו לא יסתדר על השולחן מאחורה, בטוח יסתדר פה מקדימה. בבקשה. בקיצר, עברנו לפה כי איציק רוצה להקים. גם המנכ״ל שלנו וגם הבעלים מאוד אוהבים את הים ומאוד אוהבים לבלות ומבינים שזה חשוב ככה גם לפתוח את הראש. והם נתנו לנו ככה משימה, הם רצו להגיע ככה אולי לתובנות אחרות שאנחנו לא מגיעים במשרד. מה שאנחנו יכולים לעשות זה דבר כזה, אנחנו קונים פשוט בכל סרט, נשאר עם הקו העיצובי שלנו, עם השפה שלנו. בואו נעשה איזשהו קמפיין קטן אולי. קמפיין קטן? ולמה זה נכון לעשות קמפיין קטן? לא, להשקיע... שאנחנו נמצאים באיזשהו מקום אחר עכשיו. יש איזה פלוסים גדולים, כנראה שזה, הנה, אחרי רגע גיליתי מינוס. הוא אמר דבר נורא חשוב. בסופו של דבר אנחנו מבלים עם האנשים בעבודה יותר זמן ממה שאנשים, ממה שאנחנו מבלים עם האנשים בבית. וזה פותח, זה פותח. זה מביא את הקבוצה הזאת להישגים יותר גדולים. מאיה, בתור אחת שמחזיקה את ההגה במשרד פרסום, איך זה להחזיק את ההגה ביכטה? זה די דומה, צריך שליטה פשוט. כמו שאתה רואה, אני שולטת נהדר בהגה. אם ספרתי נכון, נעלם לי מישהו למעלה, אני חושב שאני יודע איפה הוא. אתה פה? כן, ירדתי קצת למטה לנוח. מה זה אומר לנוח? אני מנצל פה את כל החוויה של הסירה. עכשיו, מי הפוטנציאל לכאלה הזכרות? אנשי עסקים שרצים לעשות באמת פגישות עסקיות, או איזשהו יום כיף לאקזקיוטיב, כאילו, למנהלים הבכירים. יום הולדת, הצעת נישואים, יום נישואים. יום כיף בים, עבודה, איך שתקראו לזה, שיעור בשמש, חייב להיות בנוי גם על האוכל, והנה הוא מגיע. בבקשה. אני ראיתי פעם סרט על השתלת כליה, ככה שמטיסים אותה חצי עולם, הביאו אותה בקרח, אבל פה מדובר במשהו אחר לגמרי. וואו. רק צריך קש. לגבי קייטרינג, עשינו דברים, אתה יודע, גם של סושימן שמגיע ועושה על הספינה, וגם קייטרינג מבחוץ שמגיע מוכן ורק מגישים אותו. אפשר גם עם סירת גומי שיכולה, הספינה יכולה להישאר בחוץ על אורגן, והסירת גומי הולכת ומביאה את הקייטרינג אם רוצים. יש פה למטה מטבח מזווד מלא, עם תנור ועם מיקרו וקיריים ומקרר, ככה שאפשר גם לבשל פה אם רוצים. זה משהו מאוד מיוחד.